תראו. אמן. ויהי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ליעקב שני חייו, שבע. צריך לחפש איפה מתחיל הפרשה. הרי ידוע שצריך טוב לאדם שקודם הקריאה הסתכל בספר תורה שהוא פתוח, והחזן מראה באצבע היכן קריאת התורה. הפרשה הזאת צריך קצת להתעכב כדי לראות את המילים ויהי יעקב, כי הן סמוכות כמו כולם כפסוק אחד. ולמה הפרשה סתומה? יש כמה טעמים. אחד מהם, הזוהר אומר, ויפרו ויפרו מאוד ויהי יעקב. מאוד אומר זה אותיות אדם. ידוע שיעקב אבינו היה נשמת אדם הראשון. כמו שהגמרא בסנהדרין אומרת. הגמרא אומרת, שופרי דרבי אב הוא מעין שופרי דיעקב אבינו. שופרי דיעקב אבינו מעין שופרי דאדם הראשון. ולכך, אדם הראשון, 130 שנה אחרי שהיה מעשה שהוא אכל מעץ הדעת, כמו שכתוב פרקי דרבי אליעזר, ישב בתוך נהר גיחון והעלה זרדים עד צווארו. זאת אומרת, ישב בגיחון, בקרח. מים קרים קרח. בתוך הקרח 130 שנה. וגם שם קוצים עליו לכפר מה שעשה שגרם מיתה בעולם. יעקב אבינו לקח את הנשמה שלו לתקן, והוא 130 שנה הללו עד עכשיו סבל כל הזמן. עכשיו רק 17 שנים האחרונות שהוא הולך ורואה את יוסף הצדיק והוא נפגש איתו. אז ימצא, משילם לו. 17 שנים יעקב גידל את יוסף, כמו שכתוב פרשת וישב, יוסף בן 17 שנה. ועכשיו עוד 17 אחרונים, אלה השנים שיעקב ראה את יוסף. 17 בתהילה, 17 בסוף. אז לכן אמר, ויהי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. וכמה יוצא ויהי? פעמיים יוד 20. וחטא עוד 14. 34, בדיוק פעמיים 17. ויהי יעקב בארץ מצרים. לכן, יש לנו שתי פרשיות כאן בספר בראשית. שניהם מספרות בפטירת הצדיקים. הראשונה מספרת על פטירת שרה אמנו עליה שלום, שבא אברהם והספיד אותה, וקוראים לה חיי שרה. וכן הפרשה הזאת באה לפרש איך היה הלוויה של יעקב אבינו, עד שהגיעו את גורן העתד, ועד שהביאו אותו למערת המכפלה, וכל הסיפורים עם עשיו, וקיבל שמה איזו סתירה רצינית, בעזרת השם, יהיה עוד אחד, גם הלילה, ועוד. יש הרבה בתור, מחפשים כעת, מניין נהיה להם, אבל מחפשים כעת תזמורת. כן. חזן ותזמורת ומואזין, אז בעזרת השם, כל יבוא על מקומו בשלום. סתרה אחרה גדולה נעקרה מן העולם, רבותיי. צריך לשמוח מאוד מאוד. כל המומחים אומרים שכזה רשע לא היה. אכזר גדול היה נראה כאוהב ואינו אלא כאויב. מתחת נחש, מתחת הקש. וברוך השם רוצץ ראש הנחש, זה אם לא נגזר מלמעלה, לא היה מת. אז בשמיים רחמו עלינו. בזכות זה באו גשמים. כן. אז ויהי יעקב. אז זה האדם להתחילה הגלות. לכן פרשה זו סתומה, שנסתמו עיניהם של ישראל מהגלות. שוב, המפרשים, מה הגלות? עדיין יעקב 17 שנים חי במצרים. ואחר כך
יוסף היה שליט עוד שנים, שכמעט למעלה מ-40 שנה נוספים, ולא התחילה הגלות עד שנפטר לוי, הוא האחרון מהאחים שנפטר. כשנפטר לוי התחילה הגלות. אז מה אומר לסתמו עיניהם של ישראל? למה גלות? אלא מה זה גלות? עצם הדבר שהוא נמצא תחת שלטון זר וצריך רשות. יוסף הצדיק צריך ללכת אל פרעה ולהתחנן, אבי השביעני לאמור. ואפילו שיוסף מלך, אבל הוא תלוי בפרעה הרשע. אז גם יעקב אבינו כעת, הקבורה שלו מתעכבת עד שפרעה יאשר. אז זה גלות, גלות שאנחנו תחת שלטון אומות העולם. מתי כבר יגאל אותנו מהם ויצילנו מהם? לכן נסתמו עיניהם של ישראל. ועוד שאלו, מה זה נסתמו עיניהם של ישראל? למה אמר נסתמו? היה אומר שהתחיל הצער, אבל מה זה נסתמו עיניהם? אלא שבגלות שבמצרים היו ישראל, אנחנו נראה את זה בפרשה הבאה, פרשת שמות, הבאה עלינו לתורה. שם הוא, משה רבנו אומר, אכן נודע הדבר, ואז הוא רואה, מדבר עם ישראל, ואומרים, למה תפרירו את העם ממעשיו? ואז משה רבנו היה בצער גדול, הולך לקדוש ברוך הוא ואומר, למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הערה על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. צועק משה רבנו. למה? שהוא דיבר עם ישראל והם לא רצו לשמוע אותו מקוצר רוח ומעבודה קשה. אמר משה, זה הגלות הכי קשה. שאדם נמצא בגלות והוא לא מרגיש שהוא בגלות, והוא אומר, טוב לי, תשאיר אותי ככה. זה, והגמרא הביאה משל, המדרש, ירושלמי, מביא משל. מביא משל מלך שהבן שלו היה עושה קצת עניינים לא טובים, שלח אותו לאיזה אי, ושם עליו שומרים, והיו מעבידים אותו, רועי צאן ועוד. לימים, עבר איזה 7 שנים, בא המלך לבקר. בא לבקר, חצו את הרחובות, את הבניינים, שטפו, סללו כבישים, מה לא עשו. הכל לכבודו של המלך. והמלך, כל אחד בא לפניו, מבקש בקשות. והנה פגש את הבן שלו, בר כמו רועה ולבוש איזה בגדים של רועה וחליל יש לו ביד, יודע כבר לנגן ויש לו איזה תיק יפה ככה, אבל התיק היה מרופט. אז אבא אומר לבן, מה אתה מבקש ממני? הוא במקום לבקש, תיקח אותי חזרה אליך הביתה. הוא אומר, לא, התיק קרוע, אני צריך תיק חדש. צעק אבא ואמר, הבן חולה, הבן חולה. הוא בגלות והוא לא יודע שהוא בגלות. טוב לו במצב הזה. לכן גם אנחנו כעת צריכים להתפלל לשם יתברך. בעמידה ראינה בעוניינו וריבה ריבנו, מהר לגאולנו. את צמח דוד עבדך, מהרה תצמיע, ריבונו של עולם. איפה היה כהנים בבית המקדש? אפילו שכבר התייאשנו כמעט חס ושלום, אסור להתייאש. איפה אתה הבטחת לנו שתחזיר אותנו, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, יצא השם אלינו בעמך ישראל בתפילתם שהיה, בעזרת השם יבוא היום שנשמח עם הקדוש ברוך הוא ונראה אותו עין בעין. אז אומר לכן, נסתמו עיניהם, פירושו התייאשו כבר מהגאולה. ולמה נסתלקה השכינה? הגמרא אומרת שהוא גם בא אחר כך בהמשך, אספו ואגיד עליכם, נסתלקה ממנו שכינה, ביקש לגלות את הקץ, נסתלקה ממנו שכינה. למה נסתלקה ממנו שכינה? העניין הוא שאין תאריך, ביאת המשיח, זה לא תלוי בתאריך, טעות. לכן ובחינם הגמרא בסנהדרין אומרת, מה דכתיב? ויפח לקץ ולא יחזב, כי בו יבוא לא יאחר. ויפח לקץ, טיפח רוחם של מחשבי קיצים. למה? הגמרא שואלת למה? כיוון שאומרים איזה תאריך,
מגיע התאריך, משיח לא בא, אומרים שוב לא יבוא. אז טיפח רוחם. ולמה קילל אותם כך? כי באמת אין קץ. אין קץ. כי היה והיה בהיסטוריה שלנו בניסוף. תראה בזוהר הקדוש. כתוב, בשנת היובל הזאת, זאת גמטריה תו חט. שנת תח, לאלף השישי, תשובו. איש אל אחוזתו. מה היה בשנת תח? איזה גזרות, כמה נהרגו ברמינן. אז רבי שמשון מאוסטרופולי, רצחו אותו בדם קר. איזה רצח נורא, תקעו חץ רימון מהעורף ויצא לו מהמצח. היום שישי ג' בחודש אב, שנת תח. והשח, רבי שבתאי כהן, יצא לגלות ואחר כך נפטר בן 42. וכמה נרצחו מישראל בלי סוף, דווקא מתי שעשו חשבונות. וכן אז זה הדרך. היה בשנת תרסו, סיפר לי מור אבי עליו השלום, ששבוע הבא, הפטירה שלו, 45 שנה כבר שעזב אותנו להנחות. אז הוא סיפר, היה ילד בגיל 6, בשנת תרסו, תפרי סמכבם. הצעה שמועה בעיר בגדד, ועל ידי חכמים, לא סתם שמועות כמו שיש היום, אהבלים ממציאים שמועות. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כיוון שראו בזוהר כתוב שכל 66 הקדוש ברוך הוא גואל עולה הגאולה של ישראל, אז אמרו מה יש יותר מתאים בשנת האלפים תרסו. למה? 1060, 160 תפרש, עשור שישי סמך, ושנה שישית וב, תרסמך וב. אמר לי אבא, הוא היה בגיל 6, והוא זוכר שהיו אוספים את הבגדים בוקאץ' בוקאץ', אתה יודע מה זה בוקצ'ה? זה בכל השפות. ראשי מביא הרבה פעמים מקומות, שאוספים את הבגדים ואת המצעים והציפות והקריות וקושרים אותם בבד ומחברים אותם באיזה דמבוס. אתה יודע מה זה דמבוס? סיכת ביטחון. אז אמר, אני זוכר, היו אוספים כולם, כל הבתים. וכולם שואלים, מה זה? אנחנו הולכים לירושלים. והערבים שואלים אותם, מה זה? אומרים, אנחנו לרוח לקוץ. קוץ זה העיר הקדשה. ואחרי זה התחילו למכור מטלטלים. אנשים, השמועה פרצה, וכל אחד רואה שהשני מתארגן. אומר, ומה אני לא אתארגן? יאללה. אז עשו את כל החפצים. מחפצים מיותרים חלקו. ונתנו, באו למכור את הבתים, הערבים אמרו להם, לא, אנחנו לא נרגע אותם חינם אין כסף. בין כה אתם עולים לירושלים, משיח שלכם יבוא, תשאירו את הבתים, אנחנו ניקח אותם. שמע הגאון רבי יוסף חיים, זה היה 3 שנים לפני פטירתו. שמע ואמר, אז זה היה כל זה עובד תפרי סמכה, באלול, ערב שנת תרסו. עמד ביום שבת שהוא בן כסה לעשור, כמו שרצחו את זה, בן כסה לעשור שלהם, מחשמם. אז זה עמד שם ואמר שהוא נשבע שמשיח לא יבוא השנה. תחזרו לכם לעסקים וכל אחד ימשיך את העבודה שלו רגיל. ואל תמכרו שום חפץ, כשהמשיח יבוא הוא לבד יביא איתו כל מה שאנחנו צריכים, אפילו בגדים, אחרים, הכל. אז שמעו את דבריו, חזרו ונרגעו. אומר, הנה, תראה כמה עבר. נו, עבר מאז, 100 וכמה? 114 שנים כבר, עבר. אז לכן היה אז רעש גדול. אחר כך עשו חשבון תשח, אפילו הגאון מווילנה כתב על תשח. אחר כך היה תפשין כף, היה הוא, אחרי זה היה לנו תפשין כף חט, שנה אחרי 6 הימים, אמרו כולם יבואו, לא תשכח. אחר כך היה תפשין מם חט, תשמח. והנה, תשן, עבר תשן, ועברו עוד שנים ועדיין לא נושן. זה לא תראו לי תאריך, אין תאריך.
אלא זה תלוי במעשים שלנו כשנשוב בתשובה, כמו שאמר רב בגמרא בסנהדרין, אמר רב, כלו כל הקיצין ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. אז צריך לעשות תשובה, אז יבוא משיח. הרשב"ם, נכדו של רש"י, כותב שצריך להתפלל כמו שצריך. היה צריך להתפלל, צריך להתפלל הרבה על המשיח, ואומר, היה צריך להפסיק את הפרשה פסוק לפני. למה? פסוק לפני. וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויאחזו בה, וירפרו וירבו מאוד, ויחי יעקב. אז למה לא הפסיק שם? זו הפסקה נראית באמצע העניין. הוא אומר, אלא לא רצה להפסיק רק אדמת הכהנים לבדם לא הייתה לפרעו. לא רצה להפסיק לפרעו, מי זה פרעו? חלה. נפסיק שמה, אז הפסיק עוד פסוק, ויפרו וירבו מאוד, זו הפסקה יפה, טובה, ומראה על שישראל הולכים ועולים מעלה מעלה, כן יעדו עוד ועוד. אז לא רצה להפסיק שם, לכן קרה. הרב מגלה עמוקות, זכותו תגן עלינו. עליו השלום, כותב גם פירוש למה פרשה זו סתומה. אומר, תדע יעקב, שאם היה הפרשה פתוחה, אז היינו חושבים שדי, תמו ימי שני יעקב, עכשיו מתחיל לספר איך יעקב נפטר, הוא נפטר, הלך לעולמו, די, עזב אותנו. אז היה עד כעת יעקב היה חי, עכשיו כאילו יעקב אבינו מת. והגמרא אומרת בפירוש, בסנהדרין, יעקב אבינו לא מת. מקשה עליו החכם, אומר לו, וכי בקדי חנתו חנתיה וספדו ספדיה, הלא כתוב שחנתו אותו וספדו אותו. אמר לו, מקרא אני דורש, פסוק מפורש. מה הפסוק? אמר לו, כתוב, שב יעקב ושקט ושענן, ואין מחריד, ושב יעקב. זאת אומרת, בגאולה הזאת, יעקב אבינו יבוא, הוא חי, ואז הוא יחזור עוד פעם, יגיד, הלכתי לישון קצת במערת המכפלה, מה אתם עושים בעיות? שב יעקב, ושקט ושענן, ואין מחריד. ועוד, כתוב שם, כי אני מביא את זרעו, וזרעו מארץ שבים, מקיש הוא לזרעו. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. אז כאן למדנו שיעקב אבינו לא מת. אז כיוון שלא מת, לכן לא הפסיק, אומר היום מגלה עמוקות, ואין שם הפסקה. ויחי יעקב, הוא ממשיך להיות. גם עכשיו הוא חי, רק לא רואים אותו. וזה, הוא הסתמך על הזוהר. הזוהר כותב, פרשה שלנו, אילו היו יודעים הבריות מה זה מעלת יעקב אבינו, היו מלחכים עפר בפיהם ומנשקים את האדמה במרחק 12 קילומטר מקברו של יעקב אבינו. לדעת מי זה היה יעקב. אומר, לכן אמר ויחי יעקב בארץ מצרים, שממשיך גם בפטירתו, הוא ממשיך להיות איתנו. לפי זה יובן, ויהיה יעקב שני חייו, 7 שנים ו-40 שנה. הפסוק לא מובן. הפסוק בא להגיד לי כמה הימים של יעקב. והיא ימי יעקב. פתאום הוא מדבר על שנים. שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. קוף ממזיים. 147. אז מה הפסוק בא להגיד? ימים או שנים? אלא התירוץ הוא שבעולם האמת סופרים ימים. צריך לדעת. שם למעלה סופרים ימים. והראיה, פסוק אומר, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. והגמרא שאלה, הרי שאמר לו אביו עלה בסולם, והווה לי גוזלות, מחזרתו נפל ומת, היכן אריכות ימיו של זה? היה מעשה כזה? כזה מעשה היה, כך אומרת הגמרא בקידושין, אלא, למען יאריכון ימיך לעולם שכולו ארוך. וכן, שלח תשנה את האם, ואת הבנים תיקח לך, למען יתמלך וארכת ימים.
כמה שיחיה פה בעולם, פסוק אומר, אפילו 1,000 שנה, זה בשבילו יום אחד. למה עכשיו נולדתי, מה קרה? עכשיו אמא שלי קנתה לי נעליים, בונים, זה מה, מה אתה, מה, בא המלאך לקחת אותו, והוא אומר, מה זה? אז שם למעלה סופרים ימים. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. וכן, אז זה הדרך. ולסוף תמצא פסוקים שמדברים על עולם הבא בצורה של ימים. למה? העניין הוא כך, הזוהר תראה את השאלה הזאת. זוהר אומר שאדם חי יום. לא יותר. מה קורה מחר אני לא יודע. הוא מפקיד את נשמתו בלילה בידי השם יתברך, והשם רחם, השם גדול. מחר יקום, יגיד מודה אני לפניך, ואומר, ברוך אתה השם המחזיר נשמות, מפגרים מתים. אז הוא אומר, בלילה צריך למסור נפשו בפיקדון, לעשות חשבון נפש, מה עשיתי כל היום, ולהפקיד נשמתו, לשוב בתשובה, ומחר בבוקר התחיל יום חדש. וכל יום אסור שיחסיר שום תפילה מהתפילות ושום קביעות עתים לתורה ושום צדקה מהצדקות ושום שיעור תורה מהשיעורים שהוא לומד, שיהיו כל הימים שלו סדורים שלמים אחד לאחד. למה? בשעה פטירתו מה באים כל המצוות שהוא עשה? איך הם באים? לא באים בצורת מצוות, אלא ימים. הוא רואה בשעת פטירתו בשנייה אחת את כל הימים שהוא חי, מהיום הראשון עד אותו רגע. רואה אותם יום יום. ואם יש יום חסר, מסכן. איזה יום שלא הניח בו תפילין, חס ושלום, או חילל שבת, או לא למד תורה, או עשה איזה עבירה, השם מרחם. אז אותו יום חסר, מולך בחושך. אז לכן כתראה הפסוק גם בהרבה מקומות. אנחנו נקרא בהפטרה, ויקרבו ימי דוד למות. וכאן, ויקרבו ימי ישראל למות. לא אמר ויקרבו חיי ישראל למות, ימי. וכן אצל משה רבנו, אין קרבו ימר למות, הוא אומר לו. וכן אז זה הדרך, אתה רואה בלי סוף, שהימים הם. אז מה יש בימים? אומר הזוהר עוד דבר, ידוע שדרשו החכמים הקדמונים את הפסוק שאומרים לו עליכם בבית האבלים, שמונה זאת כל העמים האזינו כל יושבי חלד, גם בני אדם גם בני איש, יחד עשיר ואביון. פתח במשל פי והחידות, ואז הוא ממשיך, מה הוא אומר אחרי זה? לא יראה השחת. מה זה שחת? 7 שמות יש לו לגיהנם, גה, צלמוות, אחד מהם שחת. לא יראה השחת. מתי? מה כתוב אחריו? כי יראה חכמים ימותו. אם אדם נמצא לא עליכם בשעה פטירה צדיק, לא יורד לגיהנם. חלים לא אהבו נותיו. למה? מה יש במעלה הזאת שהוא הזדמן שם באותה שעה? אלא, אומר הזוהר הקדוש, שבכל קיום מצווה אנחנו צריכים למסור נפש. אני מוכן, כעת אני בא להתפלל, אני מוכן לקבל עליי סכינה, שריפה, הרג וחנק, בשביל לקיים מצוות תפילה עכשיו. אני בא ללמוד תורה, לפני שלומד תורה, צריך לשוב בתשובה ולהגיד אני מתחרט על המעשים שעשיתי, ואני מוכן לקבל עליי כעת סכינה, שריפה, הרג וחנק. כן, נגד יות, כו, אב, כה, אלף, דלת, נון, יום, בשם הוויה. ואז המצווה עולה. כל המצוות שהוא עושה. הוא קם מפני זקן. אביו אמר לו להביא איזה משהו, הולך להביא לו. מקבל עליו סכינה, שריפה, הרג וחנק. וכן זה הדרך. בלי סוף, נותן צדקה, נותן קובע מזוזה, בא להניח תפילין. על כל מצווה ומצווה ומכוון שהוא מקבל עליו, מוסר נפשו על קידוש השם, סקילה, שריפה, הרג והנק. אבל, אומר הזוהר, זה לא בפועל, זה בדמיון, הוא רק במחשבה. אבל אם זה היה באמת, הוא היה כן עושה,
זה מתחיל להיות כבר באחוזים. אנחנו לא עובדים באחוזים. זה. אז מתי זה באמת נהיה? הוא אומר בשעה שהוא נפטר. שעה שהוא נפטר, כל המצוות שהוא עשה עומדים לפניו. ואז הוא אומר, אני מוכן למסור נפשי בשביל לא להפסיד את העולם הבא. בא היצר הרע, אומר לו, אתה מוכן לוותר? תחליף את האמונה שלך, חס ושלום? מרמה אותו באותו רגע. ואז הוא אומר לו, לא, אני לא מוכן. אני רואה את כל המצוות שהוא עשה כל החיים. איזה עושר. איזה מצוות. אמנם יש גם עבירות, אבל עבירות תחלינה עוד מעט. לא עליכם, יעשו חשבון גם על זה. אבל עכשיו יש פה מצוות לפניו. מוכן למסור את עצמו למות בשביל לקיים את המצוות. והוא מסר. אז זה שעה שהוא מקיים בפועל את כל המצוות רטרואקטיבית. אתה יודע מה זה רטרואקטיבית? פעם פגשת איזה, לא עליכם, מאנשי מס הכנסה? יש חשבונות רטרואקטיבי. אז הוא חוזר איתך רטרואקטיבי מיום שנולדת עד היום הזה. ואז עכשיו בשעת המוות הוא מקיים בפועל את כל המצוות שהוא עשה כל השנה, כל החיים. ולכן להיות שם באותה שעה זה רגע תאר לך, אם אדם הולך לחתונה, הולך לברית מילה, הולך לפדיון הבן, הולך לפדיון פטר חמור, וכן זה הדרך, רואה מצוות שצדיק עושה, כמה שמחה יש לו. כאן אתה עושה את כל המצוות, אתה רואה שהוא עושה. ומי יודע איזה מצוות נסתרות עשה, וגם שהוא לעצמו לא זוכר אותם. זה לכן ניצל, הסופרים שם הימים, ולא סופרים שם שעות. אומר, ולכן זה הסיבה. והראיה, הוא מביא מגלי עמוקות, אומר, מעשה שהיה בספרד. ספרד ידוע, מפעם אחת הלך לספרד, והלך לשם לבקר באיזה עיר. ראה אותם, כולם צדיקים, חסידים, אנשי מעשה, לומדים מוסר, לומדים תורה, יודעים הלכות, כולם בעלי תורה. אז הלך, אמר, רוצה לדעת אם לגור בעיר הזאת או לא. אבל, לא יודע, יש פה מחלות, אין מחלות, חוץ מכם. אז אמר, אני אלך, הכי טוב לבקר בבית הקברות. בית הקברות, שמה, הכל אמת, זה עולם האמת. לך לבקר על הקברים, יראה, הלך בית הקברות, רואה, שתומם. פה נתמן פלוני אלמוני הזקן, נפטר בין י"ב שנים ומחצה, ועוד ארבעה ימים ושעה וחצי. פה נתמן, וכן על זה הדרך, כולם. יש בגיל 6, יש בגיל 7, יש בגיל 8, הכי הרבה היה בגיל 15. אמר בר מינן, איזה ארץ זאת, ארץ אוכלת יושביה, כולם מתים צעירים, כולם ילדים, מה זה, אבל אין זקנים. הלך בערב לבית הכנסת, מנחה בערבית, רואה, יש זקנים. אז מה הולך פה? למה הם כותבים תאריכים כאלה קטנים? ניגש לחכם, החכם אמר לו, ברוך הבא, שלום עליכם. כן, מאיפה כבודו? סיפר לו, אני באתי מאירופה. אמר לו, אני יש לי תמיהה גדולה עליכם. הייתי היום בית העלמין, כל הקברות קבורים, כתוב שמה תאריכים קצרים. זה כותב את זה גם רבנו בחי בחובות הלבבות. אמר לו, תשמע, אצלנו יש מנהג בספרד, שכל מוצאי שבת, כל אחד ואחד לוקח פנקס ועובר על כל השבוע שעבר, ורושם נטו כמה שהיה בבית המדרש ובית הכנסת, אבל לא משהו נרד שם, אלא נטו למד, והיה ער ולא נרדם בשיעור, וכמה שעות, כמה ביחד, הוא עושה חשבון ממוצאי שבת, שיעור תורה פה ושיעור תורה שם, ותפילת שחרית ותפילת מנחה וערבית, ועוד שיעור שמה ועוד אני יודע מה, וכן על זה הדרך, רושם את הכל, מצרף אותם לשעות, מחבר את כל השעות, אחר כך השעות, אם יש לו 24, אז הוא יכול לכתוב כבר יום. אז הוא כותב, השבוע הייתי יום. יום זה 24 שעות.
לפעמים יותר, לפעמים פחות, אז הוא כותב כמה שעות וכמה רגעים. וכן אז זה הדרך. אחר כך בסוף החודש מחבר את כל השבועות שעברו, מחבר אותם לימים עוד פעם, כמה ימים, אחר כך את הימים לחודשים, את החודשים לשנים. וכך הוא עושה, ממשיך הלאה, כל עשור עושה עוד פעם חשבון, ואז כשהוא נפטר, יש לו פנקסים. הולכים לפנקסים, פותחים, ועושים חשבון כמה נטו היה לו חיים פה, בעולם הזה. חיים של תורה, לא סתם חיים. חיים של תורה, רושמים לו את זה. וזה רושמים על הקבר. אמר לו, עכשיו הרגעת אותי, הבנתי. אומר, אז זהו, ויקרבו ימי ישראל למות, שאדם נפטר. לא סופרים לו, לא את מה שישן, ולא את מה שאכל, ולא מה שהלך לקניון, ולא מה שאני לא יודע לאן נסע, או הלך לשמוע איזה מוזיקה, איזה אני יודע מה לא עליכם, אלא מה שעשה מצוות, מעשים טובים, תורה ותפילה, זה נטו נקרא חיים. אמר, עכשיו הרגעת אותי, הבנתי מה אתה אומר, אז זה אומר, יקרבו ימי ישראל למות. ואז זה יקרא לבנו ליוסף. מה זה יקרא לבנו ליוסף? שמעשה במדרש. המדרש אומר, כמה אדם צריך לחשוב בשעה שהוא נמצא פה בעולם הזה, מה יהיה איתו לעולם הבא, מי יעמוד איתו למשפט שם ויעזור לו במשפט. אומר, אני אספר לך מה עשה. היה יהודי אחד שהיה עושה כל מיני עסקים, ולא תמיד אם השלטונות היה בסדר, פה העלים מס, פה הבריח מהמכס, פה אני יודע מה, יום אחד נתפס, בא זה ה... איך קוראים לו? תובע הכללי, והגיש נגדו תביעה מדינת פולניה נגד פלוני אלמוני, כך וכך וכך וכך. וזה ראה את זה, חשקו הנה... ויודע, זה מאסר, מי יודע כמה עשרות שנים, וכמה כנס צריך לשלם, מה יהיה איתו. צריך לבכות. הלך אצל החברים שלו, צריך לספר להם, תראו כך וכך. אמרו לו, מה אנחנו יכולים לעשות? ללכת לבית המשפט, בשבילך לא נוכל. אנחנו יכולים מקסימום, איך אומר, נחזיק לך אצבעות. אנחנו נזרוק עליך סוכריות, זה הכל. אומר, אתה רואה, אלה חברים, איזה חברים, עד מקום מסוים. הלך אשתו ובני ביתו, אמרו לו, אנחנו נלווה אותך עד השער של בית המשפט ולא יותר. אמר, אוי ואבוי, אלה כל החיים שלי, אני עובד בשבילם. התנתי את כולם, ואפילו את הנכדים, ומה לא עשיתי בשבילם, זה מה שהם נותנים לי. סוף היה בצער גדול. והנה היה עוד שהוא מחכך בדעתו, הגיע איזה חבר אחד רחוק, שמע שהוא בצער, בא אליו, אמר לו, מה אתה כואב, על מה אתה צועק? אמר לו, תראה, הנה, תראה את הכתב תביעה, ספר שלחו לי, כמה כרכים. על איזה מהם אתבע, על איזה מהם אדבר. אמר לו, אתה אל תדאג, אתה תשב בבית. אני אלך לשופט, ואני אגיד לו שהוא חולה, ואביא תעודת, יש לי רופא מיוחד, שהוא מנפיק תעודות בהתאם, לפי הצורך, אתה תשב פה, אני אלך לטען טענות, ואני יש לי עורך דין הכי גדול, והוא יציל אותך מהדין. הלוואי. והנה הלך באמת, והציל אותו. אומר המדרש, ככה זה האדם, בא... מודיע לו, מודיעים לו, היו אז מודיעים לו שלושה ימים מראש, שהוא צריך להיפטר. הולך לחברים שלו, אומר להם, הוא הולך למות, אומר לו, טוב, אנחנו נבוא ללוויה. וזהו, אתה יודע מה, נשלח זר פרחים גם. ישימו לו על הקבר זר פרחים. ויכתבו עליך יקר באדם. הוא אמר לו, אני אכתוב פלוני איננו. בעיתון, יהיה ככה, כלום איננו. המשפחה אמרו לו, אנחנו הולכים עד הקבר, מה אנחנו יכולים לעשות יותר מזה?
עד הקבר, נעשה לו שבעה, יעשה לו סעודה, ויאכלו וישתו, והוא שם מסכן, סובל שם משפטים. בסוף, ראה שאין שום זה, בא יצר הטוב, אמר לו, מה אתה דואג? אתה קיימת מצוות, עשית צדקות, עשית מעשים טובים, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. אני הולך, אתה תשתוק, אני הולך לפניך ביום הדין, ואני אדבר לטובתך, ואציל אותך מהדין. זה אומר דוד המלך, קרוביי ואוהביי וקרוביי, מרחוק עמדו. זאת אומרת, מה שווה האדם בעולם הזה? רק מצוות ומעשים טובים, הם יצילו אותו לעולם הבא. ולכן, כתב גם מרן, כתב בספר המגיד, שאם אדם יש לו צדקה לתת, לא יצווה את בניו שאתם תיתנו אחר כך, למה אחר כך הם יהיו עסוקים בחלוקת הירושה, אלא הוא יחלק עכשיו. למה? גם אחר כך זה שלהם, אבל זה עכשיו, הוא שולט בכסף, זה שלו, הוא יחלק. כמו שהגמרא אומרת, איך מורוקבה היה מחלק כסף? מה היה עם מורוקבה? מורוקבה היה איש שהיה אוהב לתת צדקה. בנו ארי כותב, ארבעה היו שהם נשמת יעקב אבינו. היה יעקב, אחריו בא עקביה בן מלאל, זה אותו, אותה נשמה. אחריו בא רבי עקיבא בן יוסף, תראה יעקב א', עקביה, תהפוך את המילה, יעקיבא. אחריו בא מור עוקבה, זה השלישי. ומור עוקבה היה מגמרה בכתובות, סמך זן אומרת, הם חלק. כשחלה, שקרא לבנים שלו, אמר, מהר תחלקו כסף להציל אותי ממוות, אני רוצה לחיות. הלכו, חילקו. אחרי זה עברי. קרא להם, כמה כסף חילקתם, תביאו לי את החשבון. יצא 30 דינרי סינקי, דינרי זהב, זה המון, זה סכום רציני מאוד, ודינרים יקרים מאוד. אמר להם, זה מה שאני שווה. קם פלגין הוא לנכסה, כל הכסף שלו, חצי, נתן לעניים. והגמרא אומרת שהוא אמר, אורחי זה ודאי כלילה, ואורחי רחיקה, המזוודות שלי קטנות, קלות, אבל הדרך רחוקה, אז אני צריך מזוודות כבדות בהתאם. אז חילק את כל הנכסים שלו, חצי לעניים, חצי אמר למשפחה. כשתה הגמרא, איך הוא עשה כך? זה נגד ההלכה. והכתיב, והלא אמרנו, אמרו חכמים, בראשה התקינו, המבזבז, אל לבזבז יותר מחומש, מבזבז פירושו לצדקה. לא ייתן יותר מ-20%, שלא יהיה אחר כך עני ויתפול על הציבור. תרצה הגמרא, בשעת מיטה שנה, שנאמר אור בעד אור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אז לפני הפטירה מותר לחלק הכל, לא יתחשב באף אחד. זה אומר זה אותו דבר, לכן לא יראה השחת, כי יראה חכמים ימותו, הוא רואה את כל המצוות שהם עשו. אחר כך התורה אומרת, סימנה ידכי, ידך תחת ירחי, עשית עמדי חסד ואמת, ראשים הבאר את דברי הגמרא הראשי, שחסד עם המתים זה חסד של אמת, שאינו מצפה לתשלום גמול. זאת אומרת, אין עבור זה שכר. כשהוא מקשה, דודו של רבי חיים פלאצ'י היה רבי יוסף חזן. אחיו היה ראשון לציון פה בירושלים, עיר הקודש. אז הוא רבי יוסף חזן מקשה, הוא אומר, מה פירוש? אחיו היה רבי חיים דוד חזן, חד בדרה. ככה היו קוראים לו, חד חיים דוד. בעל חקרי לב. אחיו, רבי יוסף חזן, גם הוא היה חריף. אז הוא מקשה, מה פירוש שאינו מקבל שכר? הלא עד רבה ראינו בגמרא, שאם אישה רוצה ללכת לבית אבלים, לנחם, ובעלה אומר, לא, אל תלכי. אז היא באה לבית דין, אומרת, תראה, מה הוא רוצה ממני? אומרים לו, היא חייבת ללכת.
למה שהיא תלך? אני לא, את לא משפחה שלנו, חברה שלה, מה אכפת לי? אמרו לו, לא. גמרא אומרת, מאן דשפה יספדונה, מאן דקבר יקברונה. כך דרך העולם. אדם הולך משתתף בצער של אחרים, גם חס ושלום, כשהוא יהיה במצב דומה, הם גם ישתתפו בו. כך דרך העולם, הדדי. וכן אז זה הדרך. אז יוצא שאם אדם עושה בשביל האחרים, אז גם הוא מקבל בשבילו. אז בעוד, עוד יותר ראינו, יש משנה מפורשת, מסרת סוטה. משנה אומרת כך, מי לנו גדול מיוסף שלא התעסק בו אלא משה. ולמה? למה זכה יוסף הצדיק שמשה רבנו בעצמו, ויקח משה את עצמות יוסף אמו, כי יוסף הוא הלך לקבור את אביו. עלה, היה מלך, עלה עד ארץ ישראל לקבור את יעקב אבינו. אז כאן שהוא קבר את יעקב אבינו, תשכחו שלם לא שכר, בא משה רבנו וטיפל בו. אחר כך, ומי לא גדול ממשה, מה השכר של משה? שלא קברו אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויקבור אותו בגיא. אז תראה כמה מעלה גדולה מי שקובר מתים. אז למה אתה אומר, זה חסד שאינו מצפה לקבל גמול? זה השאלה של רבי יוסף חזן. והוא הקשה והוא כתב תירוץ. הוא אומר, התירוץ הוא, אינו מצפה. מי אומר, אני רוצה, הוא ימות והוא יקברו אותו. לא, הוא חושב שהוא יחיה לעד. הוא לא חושב על זה. כשהוא הולך לקבור מת, הוא קובר מת בשביל לקבור את המת. הוא הולך לנחם אבלים, שנחם אבלים, כדרך העולם, זה מצווה. אבל הוא לא מצפה, הוא לא אומר, אל תאחל לי דברים כאלה, לא, לא רוצה, לא רוצה. זה שהוא לא, הוא לא מעוניין, כי הוא לא חושב על זה, זה נקרא אינו מצפה לקבל שכר. אבל הנה חינמה, מי שעושה, מקבל, מקבל. הרך אמר, תקברן במצרים, למה? עתיד ההפרה להיות כנים, זה תירוץ אחד. טעם שני כתב ראשי, שהם יעשו אותו עבודה זרה. למה? שיהיה מכות שם במצרים וזה, ואלה יקחו את הקבר של יעקב אבינו, יעשו אותו, ויבואו, ישפכו שם ערק, ומי יודע מה, ויבנו איזה אוהל גדול, ויגידו תבוא לשם שני חמישי ושני וחמישי, ותבוא לשם ותעשה ככה ותעשה ככה וכל מיני, ויעשו ממנו חס ושלום עבודה זרה, אבל אני לא רוצה. דבר אחר, משום צער גלגול מחילות. מי שנקבר בחוץ לארץ צריך להתגלגל עד הר הזיתים ושם יקום. ולא רוצה, רוצה לקבר עכשיו בארץ ישראל. ויש עוד טעם של המערה. הזוהר אומר שהוא רצה לקבר להיות מרכבה שלמה בתוך המערה ששם יקבר מערת המכפלה. זאת אומרת עכשיו, יעקב אבינו עליו השלום רצה להיקבר שם, ועוד, עכשיו יש עוד שאלה. במדרש כתוב שהוא אמר ליוסף, הוא אמר ליוסף, תדע, נפשי יוצאת ממני. ועוד, אומר, אם אתה לא קובר אותו במצרים, נפשי יוצאת ממני. שאלו, מה זה נפשי יוצאת ממני? מה זה קשור? אמר לו, אם אתה לא עונה לי עכשיו, עכשיו הוא מת. אז תרצו, שהעניין הוא כך, יש מחלוקת בין הרמב״ם לשאר הפוסקים. מחלוקת, אם אדם ידוע שעל עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, צריך יהרג ואל יעבור. אסור לו, אם אומר לו, בא גוי, אומר לו, או תעבוד עבודה זרה, או יהרוג אותו, יגיד לו תהרוג. וכן, גילוי עריות, אלה שלוש עבירות חמורות. שאר העבירות, חילול שבת, אז השבת בשביל פיקוח נפש אנחנו מעבירים. וכן, אבל שלושה אלה לא. עכשיו יש שאלה, אם אדם עושים ממנו עבודה זרה, כמו שהיה בזמן, זוכר, ויכרות יהוידע, מה היה שם? הרי באה עתליה המרשעת, הרגה את כל זרע ממלכת בית דוד. עוד מעט אנחנו נגיע שבת שקלים, פחות, חודש וחצי, חודש אדר, שבת שקלים, אז קוראים את ההפטרה שם. ואת עתליהו המיתו בחרב.
ומה היא עשתה? היא הרגה את כל זרע הממלכה, הלך יהוידע הכהן עליו השלום, ולקח את יואש, נכון? קראו לו יואש. הוא היה ילד בגיל 6, היחיד שנשאר מזרע דוד, והוא שם אותו לא פחות שלא יותר בתוך בית קודש הקודשים, באוויר שם, עם בתוך ארגז, הוא תלה אותו מהגלריה משם, מהחלונות, והיו מביאים לו אוכל כל יום, והיו מטפלים בו מה שצריך. ושם עתליה לא יכולה להיכנס, היא לא ידעת מזה. ואז עד שהוא גדל, נעשה בגיל מצוות, אז לקחו אותו והמליכו אותו מלך, ואז הרגו את עתליה באותו יום. היא באה לבית המקדש, התחלה לצעוק, אמרו מהר, שימתו את הארורה הזאת, ושימתוה, תגרשו אותה, תקפו אותה עם מקלות, והוציאו אותה מחוץ לבית המקדש, ושם הרגו אותה. ואז שמו את יואש מלך. יואש, אחרי זה גדל, נהיה כבר בגיל 50, באו כמה משוגעים, היה שם באותו דור, בכל דור יש משוגעים. אז באו, אמרו לו, תגיד, איך יכול להיות שאתה בשר ודם, ילוד אישה, ואיך אתה היית בתוך בית קודש הקודשים, שכתוב עליו הזר הקרב יומת? משהו אלוהים? והתחילו להשתחוות לו. ומי היה צועק? הבן של יהוידע, זכריה בן יהוידע, זה זכריה הנביא. והוא זכריה היה גם נביא, גם כהן, כהן גדול. היה צועק עליהם, אל תשתחוו לו. והוא בסוף הוכיח אותם ביום הכיפורים, היה שבת ויום הכיפורים, סקלו אותו באבנים והרגו אותו. על זה נאמר באיכה, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא. והיה דמו מפעפה עד שבא נבוזרדן ושחט על האבן הזאת שהוא נהרג. כמה? דמים ודמים נגעו. וכמה זה יוצא דמים? דלת, מם, מם. 94 אלף ריבו, 940 אלף איש, קרוב למיליון, הוא שחט על אותו אבן, עד שדמו נרגע. עכשיו מעשה ידוע בגיטין, לא נאריך כעת. אז עכשיו היה צריך יואש למסור עצמו על קידוש השם, להגיד תהרגו אותי ואל תעבדו אותי אלילים. זה אסור. זה פסק של הרמב״ם. שאר הפוסקים חלקו עליו. אז הוא אומר, זהו שכאן יעקב אבינו סובר כמו הרמב״ם, שצריך למסור עצמו להריגה בשביל זה. לכן אמר, אני מפחד שעשו אותי עבודה זרה. לכן אמר לו, אם אתה לא עושה לי את זה, נפשי יוצאת ממני. אני צריך למות בשביל זה. עושה שלום, חוץ מכבודו של יעקב אבינו. הוא אומר, ועוד הזוהר מובא, מה ההבדל בין אדם שנפטר בארץ ישראל לחוץ לארץ? זה שנפטר בארץ ישראל נפטר על ידי מלאך של רחמים, ששמו גבריאל, מלאך קדוש. אבל בחוץ לארץ המחמם, ההוא, זה שלקח את... אמר לו, מה סלאמי? מחי אסמו. רשע נחש מתחת לקש. מה שאומרים, מה שהוא היה, מה שתכנן על ישראל, כמה תוכניות, כמה עניינים, השתבח שמו לעד והתעלה כיסא הדרו. אז אם כן, אז הוא רצה לעשות מה שרצה לעשות, אז זה פה בארץ ישראל. לכן יצא יעקב אבינו להיפטר ולהיקבר בארץ ישראל ולא שם. יש לנו מעשה בגמרא. בירושלמי מובא, רבי ראובן בן אצטרובלי נסע לרומא לבטל גזרות מעל ישראל. הוא היה יודע רומאית, הוא היה בקיא בשפות שלהם ובחוקים, וישב שם בסנאט, הושיבו אותו. ואז הוא ביטל את כל הגזרות, שלא ימולו את בניהם, שלא ישמרו שבת, ושיבעלו נידות וכל זה. ובסוף הם גילו את זה, ואז בא רבי שמעון בר יוחאי, הלך, נסע שמה לבטל את הגזרות. ואז
הגיע הזמנו של רבי ראובן בן יצרו בלי להיפטר מהעולם, הוא היה ברומא. התחיל לבכות. אז תלמידיו ידעו שהוא בוכה בגלל שהוא נפטר בארץ נוכריה. אמרו לו, אל תדאג הרב, נביא אותו לקבור אותו בארץ ישראל. אמר להם, לא על זה הוא בוכה. הוא בוכה איך הוא מת מחוץ לארץ. כי אינו דומה מי שפולט נפשו בחק אמו, לפולט נפשו בחק נוכריה. פה זה אמא שלנו, השכינה הקדושה. אחרי זה הביאו אותו לכאן, הוא קבור בכפר ערבי עד היום. היית פעם שם? יש שלושה כפרים ערבים שהיום הם ערים הפכו להיות. תראה מה עשו להם אלה עם מה שמם. קבול, ערבי וסכנין. שם, בערבי, שם קבור רבי ראובן בן יצרו בלי, ולא רחוק ממנו רבי חנניה בן דוסה ואשתו קבורים שם. ובסכנין רבי יהושע דסכנין, בקבול מיכה המורשתי, ומולו רבי שלמה בן גבירול ורבי אברהם בן עזרא קבורים שם. זה ידוע, מובא שם בספר חיבת ירושלים, שבכל שנה בליל תשעה באב בחצות שומעים שם צעקות איומות על חורבן בית המקדש. אז הוא קבור שם. אז כאן ראינו כמה מעלת מי שנפטר בארץ ישראל, וככה רואים בזוהר בכמה מקומות, שהיו עולים, הולכים לבבל ללמוד תורה, ואחרי זה לקראת זקנתם היו עולים לארץ ישראל כדי להיפטר פה ולהיקבר בארץ ישראל, לחונן את עפרה של ארץ ישראל. וישתחו ישראל על ראש המיטה. למה הזכיר ראש המיטה? מה העניין פה? הפשט, שכינה נמצאת מעל מרעשותיו של חולה. כך כתב גם ראשי. אלא העניין אחר היה פה. ישראל, יעקב אבינו, שמח. הוא אמר, מאברהם יצא ישמעאל. מיצחק יצא עשיו. אבל הוא זכה שבטיה, עדות לישראל, 12 שבטים, כולם קדושים, כולם טהורים. לכן היה אז שש ושמח. ואמר אחרי זה, הוא מתחיל להתנצל לפני יוסף, אומר לו, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, ויקברה שם בדרך אפרת. מה זה שם? למה קבר אותה שם? אז הגמרא אומרת שבגלל שראה יעקב אבינו ברוח הקודש, הוא ראה שעתידים גלויות לצאת לחוץ לארץ. ויעברו ליד קבר רחל, וילכו לשם להתפלל ויתצא ותבקש עליהם רחמים. אומר, זה המעלה של התפילה בקבר רחל. זהו, ככה היה פה בארץ, תדעו. היה בשנות השואה, אבל תהילה לא ידעו פה בדיוק את ממדי השואה, הכל השתיקו, וגם הממשלות, ולא רק זה, גם הקהילות היהודיות לא עשו מזה רעש. אבל לקראת שנת תפשין דלת, תהיה להיות להגיע יותר הידיעות מה שקורה שם. היה להם לגרמנים הארורים, ממה שמם, תראה הקדוש ברוך הוא עושה חשבונות עם כל הזה, היה להם גנרל, ארווין רומל, שמעת עליו? מחשמו. קראו לו שועל המדבר. לא היה כמוהו יודע איך להעביר טנקים ותותחים במדברות, בדרך לא דרך, וכל מיני תוכניות מלחמה שלא היה לאף אחד. היה לו ראש מדהים. והוא הגיע לאל עלמין, אל עלמין זה במצרים, הוא כבש הרי את צפון אפריקה, בלוב הרג המון יהודים, אחרי זה גם בתוניסיה, והגיע למצרים, הגיע לאל עלמין. הכוונה הייתה מטרה להגיע לארץ ישראל, והיה כמו מלכחיים, והיה עוד מפקד אחר שהגיע דרך טורקיה, והוא הגיע מפה דרך סוריה, כי המופתי של ירושלים, קראת ברית עם היטלר, עם מחשמו, ואז תכננו להשמיד חלילה את שונאי ישראל. ופה היישוב היה במצוקה גדולה, והערבים פה הרימו ראש.
היו אומרים להם, הוא ייקח את הבית שלו, זה ייקח את אשתו, זה ייקח את בנותיו, והוא מה שהיה פה נורא מהיום מה שמספרים אבותינו. אז הגיע שם הרום אל מצרים ועשה מה שעשה, מה עשה מורבי עליו השלום, נספר לכם מעשה אחד לכבוד היורצייט שלו. אז אסף 150 איש, ביניהם היה אביו של מרן רבנו עובדיה, וגם אביו של חכם בן ציון, הם היו איתו. לקח אותם, 150 איש הלכו לקבר רחל. ישבו כל הלילה והתפללו ובכו, והיו קוראים תיקון חצות, לקחו כוס והיו ממלאים אותו בדמעות שלהם ושתו את הדמעות אחר כך, שנאמר הנסיכה דמעה אילך. ואחרי זה ישבו תענית שלושה ימים רצופים, זה היה בשובבים, ששנת תפשין דלת, שלושה ימים רצופים. ביום השני אמר להם, אנחנו ניסע הלילה למערת המכפלה כדי לעורר את האבות. אז הלכו לקברי אבות, ואי אפשר היה להיכנס, אז עמדו בחוץ, שם התפללו בחוץ. וצעקו ותקעו בשופרות והתפללו, והערבים היו צוחקים עליהם. והתפללו כל הזמן וצעקו וקראו סליחות ועשו שבע הקפות ועשו עוד. והכל בתענית, שלושה ימים רצופים, 72 שעות. והנה, אמר להם אחרי זה לקראת הצהריים, בואו ניסע לירושלים. התפלל שם מנחה וערבית של מוצאי התענית ונלך לבית. ואז על ידי התפילה גם בקבר רחל, גם בקברי האבות, וכעת נהיה גם בכותל המערבי, הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה ברצון. כי כותל המערבי זה שער השמיים, ככה אמר יעקב אבינו. קיצור, הגיעו לשם, פללו, סיום התפילה, אז אבא עשה להם שמחה, התחלו לשיר ולרקוד כדי שיהיה להם מצב רוח טוב, ואמר להם, רבותיי, מישהו מכם מחלום איזה חלום או יקבל איזה הודעה מהאבות, בבקשה לבוא ולהודיע לי. ואז הלכו לבית, כל אחד הלך לביתו, והיו ככה רגועים אחרי שהתפללו. והנה באמצע הלילה אבא קם, נטל ידיים, פתח ספר ירמיה, ירמיה פרק ממזיין, שם כתוב הפסוק, ולא יפנו אבות אל בנים מרפיון ידיים, פסוק ג', ולא יפנו אבות אל בנים, ממש יצא תשובה קולעת. מה זה מרפיון ידיים? ראשי שם כותב שרפו ידיהם מהתורה. אז הוא אמר, אם היה לנו תורה מספיק, כולם הציבור שהיו שם היו לומדים הרבה תורה, אז המשיח היה בא, האבות היו פונים אלינו, אבל כעת לא יפנו, אבל לפחות כנראה הגזרה תיבטל. וכך היה. לא עבר שבועיים מהתפילה, וזה קיבל הודעה מאבי אבות הטומאה שלהם, של הגרמנים, אז הוא תכנן כנראה איזו הפיכה בתוך גרמניה. בסוף ראה שנודע הדבר, שלח יד בנפשו, רומל, שועל המדבר, היה המצביא מספר אחת, והוא היה בן 52, אז תאר לך, נהרג כמו זה, הוא יחד עם סולימני, עכשיו עושים זימון. כן. אז התאבד, כן יעבדו כל אויביך השם. זה אומר, ויקבריה שם בקבר אפרת, בדרך אפרת, שם כדי שהיא תתפלל עלינו להציל אותנו מאומות העולם, והיא תתפלל גם היום עלינו. בא יוסף, מביא את שני בניו, אומר לו, וירא ישראל בני יוסף, היום מלא לך. הוא אומר, בניי הם, השנה תלי אלוהים בזה. אמרה אומרת, מה זה מי אלה? הוא ראה שיוצאים ממנו, מלכם, ירבעם בן נבט, ויוצא אחאב, ויוצא גם יהוא בן נמשי, רצח המון, ועבדו עבודה זרה. מאיפה יצאו אלה? אולי לקחת אישה לא כשרה, ולכן זה. אז מה עשה יוסף? מיד הוציא את הכתובה, ואמר לו, שנתן לי אלוהים בזה, זה, הנה הכתובה.
והראה לו את הכתובה שיש עליה עדים, והיו העדים כשרים. מי אלה העדים? מאלה שגייר אברהם אבינו. הרי לא עבדו עבודה זרה, שמרו שבע מצוות בני נוח, חתמו לו על הכתובה. אז אמר שירתי לי אלוהים בזה, הוא חשד בו אולי, הוא לקח איזה איש עייפת תואר, לכן יצאו בנים מקולקלים, כי למדנו כי אל האיש בן סורר ומורה, זה אחרי בדיוק פרשת יפת תואר. אמר לו, לא, זאת אתה יודע מי נכדה שלך. אבא, זו נכדה שלך, מי? אמר לו, זו הסנאט, ביתו של דינה, של דינה. והנה התלסם, הקמיע שאתה כתבת ותלית על צווארה, נראה לו. אז מיד והבק להם והנשק להם, נשק אותם. אומר הרמה מפנו, מכאן שיש לנשק ידי הרב. למה? מביא זוהר, זוהר אומר, איפה? בתיקוני הזוהר יש. תיקון הזוהר, אם אני לא טועה, תיקון נון ב', פרק נון ב' בזוהר שם, ספר התיקונים. אומר הזוהר שהחכם שכותב חידוש תורה או פסק דין של תורה, מוקח את הקולמוס, מחזיק אותו בשלוש אצבעות. נכון? הוא לוקח את ומחזיק אותו בשלוש אצבעות. אומר שלוש האצבעות האלה כנגד יוד כו. ואלה שתי האצבעות האלה, הוא אומר, הן תומכות באצבעות האלה. והקולמוס זה האחרונה. ועל ידי שהוא כותב איזה פסק אמיתי, מחבר שם הוויה. אז עושה גדולות ומצורות, החכם שכותב דברי תורה בספר, או במחברת, או בדף, זה איזה ייחודים עצומים נעשים למעלה. אומר הרמה מפנו, ממילא על היד שלו יש קדושה. ואנחנו מנשקים ידי החכם, והביא אותו שדה חמד גם כן. מנשקים ידי החכם שהקדושה שיש כתבי יד של כתב דברי תורה שהוא כתב, תחול עלינו, ואז הוא מברך את הילד, שם ידו על ראשו, מברך אותו, ואז הוא מתעלה ונעשה זוכה לאורות גדולים. הוא אומר, זהו, ויחבק להם וינשק להם. אחרי נשק את היד, ואז אמר המלאך הגואל אותי מכל רע. מה זה המלאך? ביקשו. איך המלאך? אסור לבקש ממלאך. אני מבקש רק מהקדוש ברוך הוא. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים. ועוד, ידוע, הפסוק הזה, כך מובא בספרים. הספר היקרא אברהם על הלכות תקיעת ספר תורה, כותב, היו מוכרים את זה בדמים מקרים עוד ביום שמחת תורה. מי יקרא את הפסוק הזה? כי זה, מי שרוצה לזכות לבנים, זה טוב לו. אומנם זה יוצא לפי ההפסקות המשונות שעושים לנו היום עם החומשים, שזה לא לפי ההלכה, ההפסקות האלה. זה יוצא, אם אני לא טועה, בלוי, או זה לא יוצא בשלישי. אז אם כן, המלאך הגואל אותי מכל רע, לברך את הנערים, הנה פסוק ט' ז'ן. ואחריו יבוא שלישי, זה כאילו שייך ללוי. אבל לא, אפשר להפסיק לפני כן, וייתן את זה למי שמרבה במחיר, הנה חינמה. מי שהוא רוצה בנים, יעלה בקריאה הזאת. אז הוא שואל, אבל עדיין, מה זה המלאך? איזה מלאך מדובר פה? הרי אסור לבקש עם מלאך. שנאמר, מי כאדוני אלוהינו בכל קוראנו אליו. אומרת הגמרא אליו, ירושלמי אומר, אליו ולא למלאכיו, אליו ולא לצדיקם, אלא אליו. זאת אומרת, אלא המלאך זה השכינה בעצמה. היא נקראת המלאך הגואל אותי. כמו הנה אנוכי שולח לפניך מלאך, לשמורך ודרך, ולא אביאך אל המקום אשר הכינו אותי. ואז גואל אותי מכל רע. מה זה מכל רע? אומר, אין רע כמו אישה רע. ואז הילדים יוצאים מקולקלים. עכשיו, אומר יעקב אבינו, אברהם היה לו גם כתורה, והיה לו את הגר, וראית מה יצא שם, השם מרחם. יצחק, היה לו רק אישה אחת, אבל הוא יעקב לקח ארבעה. רחל ולאה, ובלהה וזלפה, אבל ארבעתם צדקניות. יצאו צדקניות.
והיו שמך הברזל. מה זה ברזל? המדרש אומר, בלהה רחל זלפה לאה. השתי תיבות ברזל. אז אומר, הגואל אותי מכל רע, אם כן יברך את הנערים. ומה יהיה וידגו לרוב בקרב הארץ? מה זה בקרב הארץ? אומר הגאון מווילנה, בקרב הארץ אומר, תראה, מספר של בני ישראל, תמיד תקרא, בני יוסף היו הכי מעטים. למה שהוא היה מלך. אז מלכות זה לא כל כך דבר כדאי. לכן מלך יש לו בן יחיד. אז הבנים של יוסף היו מעטים, מנשה ואפרים. אבל כשבאו לארץ ישראל, תפתח ותראה, התרבו ככל אשר על שפת הים. אומר, זה הברכה של יעקב. והדגו לרוב, איפה הם יהיו הרבה? בקרב הארץ, שיכנסו לארץ ישראל, שמה יהיה מלא. חתם סופר כותב, מה זה והדגו לרוב בקרב הארץ? אומר, הדג הוא איפה חי? רק במים. אבל אתה שם אותו ביבשה, הוא מת. אומר, לא, כאן התפלל עליהם שהם יהיו כמו דגים. אז יוסף קצת כאב לו, מה, דגים? אבל אם ביבשה ימותו, רק במים הם חיים. אמר לו, לא, אל תפחד. הם וידגו לרוב יהיו דגים שיחיו גם בארץ, גם ביבשה. זה הפירוש של החתם סופר. ואילו רבי יוסף שאול נתן זון באר, עוד פירוש. אומר, הדג, יש לו טבע, זה שאין אותו בשום בעל חי. כל בעל חי, אתה שוחט אותו, הורג אותו, גמרנו. אבל הדג, אם אתה חותך אותו, הורג אותו, לפעמים אתה רואה את שאר הגוף ממשיך לחיות. ולפעמים יותר מזה, האישה, נגיד, הרגה כעת דג חי ובא לתגן אותו, שמה אותו במחבת, פתאום הוא מקפץ, החתיכות שלו מקפצות, וואי וואי. צריך לשים מסכה, שלא יעוף השמן הרותח על העיניים. אז הוא אומר, זה עם ישראל, גם אם חס ושלום, יחס ושלום, הורגים בנו, אנחנו עדיין חיים. רבבה כצמח השדה נתתיך. והדגו לרוב בקרב העם. מה זה והדגו לרוב? הוא אומר, בים צפוף. ידוע שהדג, הדגים אחד בולע את השני. למה? כי אין להם הרבה אוכל וגם צפוף שם. אז הם בולעים אחד את השני. אבל ביבשה, במדברות, תראה, בדרך כלל, יש טריטוריה מיוחדת, שם נמצא הדוב. אם אתה חוצה לשם, אוי ואבוי. וכן, יש מקום שהאריות נמצאים, מקום שהנמרים נמצאים, וכן, אז זה הדרך. רק הם יוצאים לפעמים לציד, לטרוף איזה בעל חי שהם רוצים לאכול אותו. אבל הדגים זה לא כך. הדגים צפוף להם בים, והם בולעים אחד את השני. אז אומר, והדגו לרוב בקרב הארץ, לא. יהיו הרבה דגים, ישראל יהיו כמו דגים, אבל לא כמו בים שבולעים אחד את השני, אלא בקרב הארץ. אני רוצה להודיע שהיורצייט של מור אבי, 45 שנה לפטירתו, ביום שני הקרוב בערב, השיעור פה כרגיל בעזרת השם, ביזדים בעשר בלילה מתחיל שיעור. בסדר? מתאים לכם? או 9:30? בסדר. 9:30 אפשר לבוא, וב-10 בעזרת השם, וזכותו תעמוד לנו ולכם, בפרט שתדעו, רבותיי, ממוצאי שבת, איך שיוצאת שבת, מתחיל שובבים. וכל רגע מהימים האלה הם קדושים ותאורים לכל מעשה טוב. ללימוד, לתורה, לתשובה, לצדקה, לתענית, לכל דבר טוב. אז זה שבוע של שובבים מתחיל. לכן, חזקו ונתחזק. אנחנו בבית הכנסת היזדים, בעזרת השם, ב-9:30 בערב, ביום שני הקרוב. חזקו ואמצו, אלא אם כן יהיה תחיית המתים עד אז, והכל יבוא על מקומו בשלום.